יש לנו כאן המון המון חברות ורשתות מאוד מאוד גדולות שכולן הביאו מוצרים חדשים לגמרי. בוא נדבר קצת עם האנשים פה בכנס, נראה מה יש להם להגיד, מה קורה, מה עניינים. לא שיערתי, א', שהגיעו לפה למעלה מ-1,500 אנשים, שזה מרגש לכדי עצמו, ושיהיו פה כל כך הרבה שחקנים, כל כך הרבה עשייה וכל כך הרבה חדשנות. אני חושב שזה אחד הכנסים היותר מוצלחים שראיתי, והייתי בהמון. באנו להציג את מגוון המוצרים של טיבול, תחת הכותרת טיבול, כי אנחנו לא רק שניצל. לפי מחקרים, ש-33% מהאוכלוסייה משתדלת ביום יום לא לאכול בשר, גם אם היא לא מודעת לזה. קמנו חברת סטארט-אפ שבעצם תפתח מוצרים מהצומח שהם תחליפי בשר, וזה ממש הצעדים הראשונים שלנו, אז אני מאוד מתרגשת. אפשר לטעום פה את ההמבורגר הטבעוני שלנו. הפתעתי הגדולה, אני מגלה, עולם גדול וחדש וגדוש של כל טוב. הדבר הכי מדהים פה, שהכל כאילו זה בשר. אכלתי פה פיתה עם בשר, חשבתי זה עם בשר, התבקחתי אותו, אמרתי, תגיד לי, זה בשר? ספר לי. פעם הייתי מנהל מפעל בשר, והיום אני דוחף למוצרים טבעוניים. היום להיות טבעוני בארץ ישראל זה הדבר הכי פשוט שיש, הכי קל. השוק המוסדי מגיש מיליוני ארוחות כל יום, ואם מצליח בעקבות הכנס הזה אפילו להגדיל ב-2%, 3% בצריכה הצמחית בשוק המוסדי, זה יתורגם למיליוני, אם לא עשרות מיליוני מנות בשנה.